החברתי הראשון. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ערב טוב, נעים מאוד, שירז סגי, אנחנו בשידור חי, במתחפתי מקצוע, מיומנויות עתיד, והיום אני בשמחה, באהבה, באומץ, באותנטיות עם סמדר תדמור, היי, מה שלומך? מעולה, ערב מעולה. והיום יש לנו תוכנית, אני יודעת שהיא תהיה מיוחדת, ויש לנו מיומנות מיוחדת. יש לי איזה אתגר בלהגיד את המילה הזאת, בואו נראה כמה פעמים אני אצלח את זה הערב. אז קודם כל, אני זכיתי להכיר את סמדר יחסית לאחרונה, דרך שידוך, אין כמו שידוכים, לליאת ענבר, מאמנת, יש מקום בגן עדן, ופגשתי את, נכון? ופגשתי את סמדר, ו... לא הבנתי איך לא נפגשנו לפני 20 שנה בערך, אחות לתפיסות, לערכים, אני חושבת למה שאנחנו רוצות להביא לעולם בסופו של דבר, תגידי לי אחרי זה אם את מתחברת, אבל באמת... אני כבר אגיד, אני לא אחכה לאחר כך. באמת לגמרי אהבה עם בת ראשון, ובאמת שותפות לאיזשהו חזון, לאיזשהו ויז'ן של להביא בעצם אנושיות, אני חושבת באמת למקומות עבודה, לאנשים, למנהלים, לארגונים. והיום אנחנו נדבר על מיומנות חשובה שעוזרת לעשות את זה, אבל לפני זה סמדר, תספרי לנו טיפונת על עצמך. אז קודם כל אני... אני יועצת ארגונית ויזמת, מנכלית חברת קונקשן, אימא לשלושה ילדים וגרה בחיפה. רגע, שנייה, אנחנו לא שומעים את סמדר. עכשיו שומעים? שנשים את זה? אז אני אגיד עוד פעם, אם שמעתם תשמעו את זה עוד פעם, ואם לא שמעתם אז הנה. אז אני סמדר תדמור, אני יועצת ארגונית, מנכלית חברת קונקשן. וגם יזמת. למה זה? כן, לא שומעים? קודם שמענו את החברה יותר טוב בבדיקות. רגע, אם אני אעשה ככה, ישמעו יותר טוב? לא. לא שומעים. תדברי. פעם שלישית, גלידה. כן. אתה תזכרי. חייבת לך. עוד פעם? שומעים? עכשיו שומעים? שניים. תדברי בבקשה. אני אדבר? שומעים? עכשיו שומעים מעולה. עכשיו שומעים? מעולה. יופי. אז יאללה, מההתחלה, אחרי שעשיתי חזרות. יאללה. סמדר תדמור, אני יועצת ארגונית ויזמת, מנכלית חברת קונקשן, אימא לשלושה ילדים, אנשים מדהימים וצעירים, חיה בחיפה, מגיעה את כל הדרך לכאן. וואו, זכינו. זהו, אני כבר עוסקת בתחום הייצוא הארגוני כבר כמעט 30 שנה, זה נשמע הרבה, אבל איכשהו זה חלף מהר כי נהניתי. התחלתי את הקריירה שלי ברפאל, בתחום הפיתוח הארגוני, במגוון מאוד רחב של תפקידים שאת חלקם הגדול המצאתי לעצמי תוך כדי תנועה. לאחר מכן... יזמת זה בגנים, לא? יזמת זה בכל מקום שהייתי, הייתי קודם כל יזמת, הנה, אחר כך עברתי לדלתא גליל, שם גם התחלתי בתחום הייעוץ והפיתוח הארגוני, ומהר מאוד מוניתי להיות מנהלת משאבי, סמנכלית משאבי אנוש, והקמתי מערך משאבי אנוש גלובלי. פעם שנייה יזמת. זה גן, נכון? זה מוטיבציה. מוטיבציה. זה מוטיבציה חזקה מאוד. כן, זה איזשהו חיידק שבוער, והוא ישנו שם. אני חושבת שזה גן. זאת אומרת, יש הרבה אנשים עם מוטיבציה, אבל אין הרבה אנשים שמייצרים לעצמם תפקידים. זה משהו באישיות ובצורך הזה. כן. בשילוב של דברים. כן. זהו, ואז עשינו אתנחת הקלה ונסענו לשבע שנים בקליפורניה, בעמק שכולו סיליקון. שם הצעתי לעצמאות ופעם ראשונה מימשתי את הצורך שלי ביזמות ובעצמאות. ולפני 10 שנים חזרנו לישראל, הקמתי חברה עם שותף נפלא בשם קובי רוזנברג. קראנו לחברה שלנו מטיס, שהיא אלת הייעוץ והחוכמה. ולפני מספר שנים חבר אלינו רן הורודי, וביחד הקמנו את קונקשן, ומאז אנחנו... ביחד. עושים דברים נפלאים, ממש, בכל מובן.
אז קראנו למיומנות הזאת בעצם ביחד, א', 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 שבעצם ראשי תיבות של בעצם אהבה, אומץ ואותנטיות, ואני רוצה שתספרי לנו קצת מה זה שוב, מה זה המיומנות הזאת בעינייך? למה היא חשובה? למה היא מיומנות עתיד? אנחנו בתוכנית של מיומנות עתיד, למרות ששוב, העתיד כבר כאן ממזמן, אבל... אז קודם כל, אני אתחיל ואומר שהמיומנות עתיד הזאת, היא התחילה... בעבר. התחלתי איתה ממש בעבר. כן. כשהייתי בדלתא גליל תעשיות, היה לי העונג, זכות והכבוד לעבוד עם דוב לאוטמן. ממש בתחילת התפקיד שלי, בימים הראשונים שלי בחברה, בתפקיד, הוא נכנס למשרד עם כל האישיות, המנש שבו, והוא כתב בגדול על הלוח שהיה לי בחדר, ואמר, כתב MBL. את יודעת מה זה MBL? עכשיו אני יודעת. אבל את אז לא יודעת. אני לא הבנתי מה זה אומר. וכשהסתכלתי עליו בפליאה, הוא אומר לי, Management by Love. וואו. וגם אני אמרתי, וואו, זה היה לפני... קרוב ל... הקדים את זמנו. בדיוק, קרוב ל-20 שנה, ואז להגיד את המילה אהבה בתוך קונטקסט של ארגון היה טאבו מוחלט. אני מיד התכווצתי, אני גם באתי ממקום כזה של מפרידים עסקים מעבודה, יש איזה עסקים מחיים אישיים, לא כל ביחד, מה זה הדבר הזה? אנחנו לא מביאים את עצמנו לעבודה, יש את אני העובד ואני ה... לגמרי, בבית אני מורידה את התחפושת ונהיית בן אדם אחר. ואז הוא אמר לי את המשפט שבאמת שינה את חיי, והוא אמר לי, תשמעי, מנהל טוב, הוא מנהל שאוהב את האנשים שלו. וואו. אם המנהל אוהב את האנשים שלו, בכל ליבו ומעודו, האנשים יעשו בשבילו את הכל. הסתכלתי ככה ואמרתי, אוקיי, אבל בכל זאת, אתה יודע, אהבה, זה לא... אמר לי, תראי, זה לא מספיק שהוא יאהב אותם. הוא חייב גם שיהיה ליד זה אומץ. וכששני הדברים האלה באים ביחד, אז אפשר לעשות המון המון דברים. ומתוך הדבר הזה התחלנו ככה להבין איך זה מתורגם לפרקטיקה, ויצרנו... תוכנית שלמה של פיתוח מנהלים מבוססת עם הכותרת של ה-MBL. ועם השנים... אני מקנה. באמת, גם הזכות לפגוש דמות כזאת, וגם חשיבה כזאת שהיא כל כך מתקדמת. אנחנו תכף נדבר גם על היום. אני יש ארגונים עד היום, שתאמרי, תכף תספרי מה החוויות שלך, שתאמרי את המילה... ויגידו לך לא. כן, אומץ אני חושבת שאפשר להקל. בקלות רבה. אבל אהבה... אהבה, ואת יודעת, אנשים ככה יפתחו עיניים, חררה, כל אחד. כן. ואנחנו הבנו שיש כאן סקיל, שיש כאן משהו שאפשר, שריר שאפשר לפתח, שאפשר לעבוד איתו. אפשר לקבל החלטה שאנחנו היום מסתכלים על האנשים שלנו מתוך עיניים אהבות, וזה משהו שאפשר לאמן אותו. זה החלטה או שזה משהו לאמן אותו? זה מתחיל בהחלטה. מתחיל בהחלטה. זה מתחיל בהחלטה, לראות, קודם כל לראות את האנשים כבני אדם, לראות את הטוב שבהם, להיות פתוח, לקבל אותם כמו שהם, להיות אכפתי. לבוא מתוך מקום של אכפתיות, כנה, אמיתית, עמוקה, מתוך רצון טוב, מתוך הלך רוח מיטיב. זה נורא מעניין מה שאת אומרת, כי את יודעת, כולנו מדברים על, את פוגשים מישהו ודייט, ויש אפילו רעיון, ויש התאהבות, ואת בעצם אומרת, יש פה עניין של החלטה, זאת אומרת, אני כן יכול לקום מחר בבוקר, ולהחליט שאני אוהב את הבן אדם הזה. כן. זאת אומרת, לא לחכות לאיזה מג'יק שיפול עליי, או לאיזה... כן. משהו. לקבל עם עצמי החלטה שאני... לגמרי. זה קורה לי הרבה פעמים שאני נכנסת להנחות קבוצות. כן. ולא תמיד הן נעימות, ולא תמיד הן מסבירות פנים, ולא תמיד מקבלות, אבל כשאני נכנסת, אני מחליטה שאני אוהבת אותם. ומשהו ומה בא... זה עושה? אני חושב שזה פותח. כן. זה מזמין אותם. זה... מה זה עושה לך? זה מאפשר לי להביא את עצמי במיטבי, קודם כן. כל. זה מאפשר לי להתגבר על הרבה התנגדויות וקשיים שיש שם. כן. זה עוזר לי לייצר תקשורת שהיא הרבה יותר אינטימית וקרובה ואותנטית בסופו של דבר. אז זה באמת, זה הרכיב השלישי במשולש שלנו. האותנטיות. האותנטיות. האלף השלישי. כן. אוקיי. אז זה באמת מעניין אותי, אפרופו, כי דיברנו על אלף, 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 אהבה אומץ אותנטיות. הם כולם באותו סדר, או האם יש שם איזה מישהו מחולל? זאת אומרת, אהבה משפיעה, בזכות אהבה אני יותר אמיץ, בזכות אומץ אני יותר אוהב, או אולי אהבה פלוס אומץ, כמו שאמרת עכשיו, שווה אותנטיות. כאילו, האם יש שם איזושהי מערכת יחסים? אז מערכת היחסים שאני רואה היא דווקא על שני צירים. Okay. יש את ציר האהבה וציר האומץ. ואני אומרת ככה, כשאין אומץ ואין אהבה, אז אין. אז אין. אז אין כלום, אין יחסים, אין תקשורת,
לא קורה שם שום דבר במישור הארגוני, אנשים לא מתפקדים והמנהלים לא מתפקדים. זה מקום רע להיות בו. כן. כשיש המון המון אהבה, אבל אין בכלל אומץ. את מדברת על מטריצה כזאת של שתיים על... ממש מטריצה של... כן, שתיים על שתיים. אנחנו יועצים ארגונים מאוד אוהבים את זה, חלוקה לארבעה תאים. כן. אז ענינו בה אין אומץ ואין אהבה. כשיש המון אהבה ואין אומץ, מה קורה שם? זה לא אפקטיבי. זה לא אפקטיבי. זה אולי לא מערכת יחסים של עבודה, זאת אומרת... כן, יש שם, אני קוראת לזה, מושי, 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 חדי קרנים וצמר יפן מתוק, כותפים את הכל בצלופן ורוד. כן. אין פרודוקטיביות. אנשים לא קורא... מושי, עטוף. מושי, ולא צומחים משם. נכון. הכל נורא נורא בזהירות, נורא בינוני, כאילו... נזרים גם. כן. כשיש המון אומץ ואין אהבה בכלל... אז זה רק לתת בראש, ורק... נכון, ושם מגיעה התאמרות, ואגרסיביות, כן. ולפעמים בריונות, ובוטות, מצד אחד, ומצד השני נוצר המון פחד, כן. והסתגרות, אז גם שם אין פרודוקטיביות, ואין תוצאות, כן. ויש אווירה מאוד קשה, ו... מפחידה. מפחידה, כן. ואני חושבת שכל אחד מאיתנו יצא לו רחבה לפחות, או ברמה אישית, או ראה בסביבת העבודה שלו מנהלים מהסוג הזה. בטוח. ובמקום שמתקיימים שני הדברים האלה, האומץ והאהבה ביחד, זה המקום של הצמיחה. שם גם נוצרת מערכת יחסים אותנטית. נכון. שם יש פתיחות אמיתית. שם יש יכולת לתת משוב שהוא לפעמים קשה, לפעמים נוקב, אבל כשהוא בא בתוך קונטקסט של אהבה, כשאני יודעת שאת אוהבת אותי, ומתוך האהבה הזאת את אומרת את האמת, נכון. אני פתוחה לשמוע אותה. אני פתוחה לעשות שינוי, אני פתוחה לגדול. כן. מה שנשמע בעצם מאוד נכון והגיוני, ועובד גם בשאר מערכות יחסים שאנחנו מכירים בחיים שלנו. אני חושבת שכן. נכון? אני חושבת שכן. אני בכלל חושבת שההפרדה הזאת, ואני חושבת שהקורונה גם הראתה את זה בצורה מאוד מאוד בולטת, הגבולות בין המשפחה לחיים האישיים לבין העבודה מאוד התשתשו. כן, אני חושבת אבל גם שאני לא חושבת שיש כזה, היום אני מבינה שאין כזה דבר, אני העובד ואני הביתי, או אני, זאת אומרת, אני זה אני, מערכות יחסים זה מערכות יחסים, ואני חושבת שהם בבסיס ההצלחה של ארגונים, כנראה, מערכות יחסים של אנשים עם עצמם, עם המנהלים שלהם, מערכות יחסים שלהם עם הארגון, של ההנהלה עם עצמה, זאת אומרת, זה הבסיס. אני מאוד מסכימה עם כן. זה. אם כי יצא לי לא מעט לשמוע אנשים אחרים שממש ממש לא מקבלים ולא רואים את זה ככה, והם אומרים, אני עושה הפרדות, מה שאני בבית מרשה לעצמי עם הילדים, אני לא מרשה לעצמי בעבודה, כי בעבודה אני צריך לשדר. פסון. פסון וסמכות וכוח ועוצמה, ואני לא יכול להרשות לעצמי להיות רך. אני חושבת שזה אמירות שלא מתאימות למציאות החדשה נכון. בעולם החדש. אגב, מאימוניות חדשות, אז הנה. נכון, חד משמעית. אני מאוד מסכימה עם מה שאמרתי, מה מקסים בעיניי, שאת נכנסת לחדר, לחדר ההנחיה, ואומר, מחליטה, פרופו, אני באה באהבה, מה שנקרא, כן, כמו כן. השיר. באותנטיות או... גם, אגב. זה מאוד אותנטי. ההחלטה שלי היא לא... היא לא מזויפת. אני לא מזויפת. אני חושבת שאנשים גם מאוד... מרגישים. כן. אני תמיד אמרתי, אנשים חכמים, אנשים יודעים, זה קשה לעבוד עליהם. ואני מאוד מתחברת לזה גם המקום שלי כמנהלת משאבי אנוש, כי אני חושבת שגם באופן כנראה לא מאוד מודע, שוב, חבל שלא נפגשנו לפני 20 שנה, אבל אני חושבת שגם אני מאוד התנהלתי ככה, זאת אומרת, נהגתי ככה בעובדים ומנהלים, זאת אומרת, מצד אחד באמת, כן, אהבה, אני חושבת, תמיד אמרתי שאני עובדת עם הנשמה, אני עובדת עם הלב, אבל כן, כן. זאת אהבה, ובאמת המקום הזה באמת אפשר תעוזה ואומץ ולהגיד, ומרחב כזה שבאמת יותר מאפשר, ואני חושבת שסיפרתי לך שאפילו, אני אוהבת משחקי מילים, אפילו קראתי לזה אמפקארג'י, כאילו אמפתיה ואומץ. אהבתי ממש. כן, זה מילה קצת קשה לעיכול, אבל זה, ובאמת... אותנטיות, שאני מאוד מתחברת, זה היה לי רכיב חסר, אבל כן, את יודעת, אני גם באמת חושבת שהיום קצת יותר, אומרים היום, נכון? Love your customers, love your clients. Love is in the air. נכון. אני חושבת שזה סוג של תבלין או מטה סקיל. כן. כשאת מחליטה, ומתרגלים את זה לא מעט, שאת באה עם איזשהו הלך רוח, וכשאת באה עם הלך רוח מסוים, את משרה אותו על הסביבה, זה מדבק. זה מייצר משהו שאנשים מגיבים אליו בדיוק מאותו מקום שאת מביאה. ושם נוצרים קסמים. ותגידי, בטח יבואו אנשים ויגידו, ומה אם אני לא אוהב מישהו? לא יודעת, אני לא אוהבת את הקבוצה הזאת, אני לא אוהבת את הארגון הזה, אני לא יודעת. קודם כל אני אגיד להם, אל תזייפו. כן.
אבל אולי אהבה היא מילה מאוד מאוד גדולה לחלק מהאנשים, וחלק מהאנשים נורא נורא נזהרים בה, ואני שומעת את האמירות, אהבה זה, יש קדושה כמעט סביב נכון. המילה הזאת של אהבה. כי אנחנו אז... גם נורא רגילים לקשר אותה נכון. למקום מסוים, לזוגיות, לילדים, להורים. ופתאום לוקחים אותה לעולם אחר. שזה קצת כאילו מלכלך אותה. נכון? כן. אז אני אומרת, בואו נסתפק במועט, ונלך על הפרקטיקה של אהבה, ובואו נדבר על אכפתיות, על caring. לגמרי. והיום אנחנו יודעים כבר, המילה caring היא חלק מתוך השיח הארגוני, יש המון המון מחקרים שמעידים איך ארגונים שיש בהם caring, מצליחים הרבה יותר, התוצאה העסקית שלהם כן. עולה בצורה משמעותית. יש ארגונים שחרטו את זה על ה... חזון ועל הערכים ועל המישן סטייטמנט שלהם, כמו הול פודס, כמו קוסקו, כמו חברות אחרות בארצות הברית, שממש משתמשות בקארינג כתפיסה, כתרבות. יש חברות בארץ שהלכו לשם? אני חושבת שסודה סטרים. כן. אני חושבת שסודה סטרים. נכון. תראי, יש המון המון חברות ששמו את זה ב... בעיקר בעולם השיווקי, בכלל העולם השיווק מקדים את העולם הניהול. כן, כמו ה-customer experience. נכון, והפך, נכון. ו- כן. וההבנה שרגשות מניעות אנשים ומפעילות קבלת החלטות של צרכנים לצורך העניין, כן. עובדת בעולם השיווק כבר שנים. אז, נכון. אז למה אנחנו לא יכולים לעשות את אותו דבר עם האנשים, נכון, עם העובדים? נכון. אז כן, אני חושבת שדלתא היא דוגמה מדהימה. כן, לגמרי. ואני מכירה חברה נוספת, שהיא חברת בבקום, שלא במקרה, כן. לא במקרה, בבקום הוקמה על ידי יוצא דלתא, עמד תלחמי, שהוא היה באמת איש מדהים, והוא הביא את כל המורשת של דוב לאוטמן לבבקום, שקמה מדהים. על לא הבסיס ידעתי. הזה. ידעתי. את יודעת, זה מזכיר לי שממש דקה לפני הקורונה, הייתי בכנס בבין תחומי, שנדמה לי שקראו לו קארינג בארגונים. נכון, שדענה... את היית? כן. אוקיי. זה היה מקסים, ואני זוכרת שנדמה לי שדוקטור אור סתר אמרה שרצינו עובדים וקיבלנו בני אדם. נכון. ודקה אחרי זה קרתה הקורונה, ופשוט כל הדבר הזה כל כך התממש, וכל כך אולי באמת היה המיומנות אולי הכי נדרשת. כמובן שנדרשו עוד המון, אבל אני חושבת שאולי בחלק מהמקומות היא הייתה קצת חדשה, הקרינג הזה. אז תגידי, זה משהו שאפשר להגדיר, זה משהו שאפשר למדוד, זה משהו שאפשר... קודם כל, כן, יש מדדים. אפשר לבדוק הרבה מאוד פרמטרים שנגזרים מתוך אכפתיות. וגם מתוך מידת האומץ שיש בקבלת ההחלטות. אז בהחלט יש דרך לבדוק עד כמה הדברים האלה מתקיימים, ויש גם מחקרים אקדמיים שתומכים בזה. אוקיי. יש חוקרת, אגב, ישראלית באוניברסיטת וורטון בארצות הברית, פרופסור סיגל, שכחתי את השם שלה, סיגל בר אשר, אם אני לא טועה, משהו כזה. אוקיי. והיא כותבת וחוקרת הרבה מאוד את הנושא. אוקיי. אז אולי נעשה שיר. יאללה. What's love got to do with it, נכון? אהבה חדשה. אהבה חדשה, סף אמדורסקי. אהבה חדשה, סף אמדורסקי. אתה צריך אהבה חדשה. מיומנויות העולם החדש. רגע.
אהבה חדשה. טוב, אז אפרופו עתיד ומיומנות עתיד, האלף הזה, את חושבת ש... אנחנו מדברים טכנולוגיה ומחשבים, טכנולוגיה, יוכלו להחליף את זה? בדיוק היום אמרה לי מישהי שיש איזה חוקרת ישראלית שמנסה לפתח באמצעות בינה מלאכותית מערכת שיודעת לייצר אמפתיה. שזה היה מאוד מסקרן לשמוע. אני חושבת שיש דברים שהם מאוד מאוד קשה להחליף, אבל אני חושבת שהטכנולוגיה יכולה לסייע בללמד, להכשיר, לאמן, כן. ולאפשר לאנשים להשתמש יותר באלמנטים. לדוגמה, יש סטארט-אפ נפלא שעוסק בפיתוח לומדות מבוססות virtual reality, כן. שמאפשרות פיתוח של אמפתיה. כן. או כלים שעוזרים לאנשים לדייק ולייצר פרסונליזציה, ולהבין את האנשים, את הצרכים שלהם, את המוטיבציות שלהם, כן. את המניעים שלהם. שוב, כדי לייצר איזושהי כן. יכולת לראות את האדם מאחוריו. ועוד ועוד ועוד, אז אני כן חושבת שהטכנולוגיה יכולה לעזור, אני בכלל חושבת שהטכנולוגיה וההומניות צריכים ללכת יד ביד. זה לא, כן. לא יכולה להיות מלחמה, היא צריכה להיות איזשהו משהו שמשנה. כן, פשוט לפעמים יש תחושה, או הייתה תחושה לפחות, שהייתה כל כך הרבה טכנולוגיה, שההומניות קצת נשכחה. שלפעמים זה נהיה קצת שימוש מוגזם, את יודעת, אפילו בעולמות, את יודעת, גם שלי, אפילו של... של רעיונות, עם בוטים וכל הדברים האלה, אז את יודעת, המגע האנושי שהלך לאיבוד. זה מעניין, קראתי מחקר במהלך הקורונה, שבדקו את האנשים במהלך הקורונה, פנו לעזרה נפשית. נפשית, כן. והם העדיפו לפנות למערכות אוטומטיות, לבוטים, מאשר למטפלים אנושיים. ברצינות, בארץ? זה המחקר בעולם. אוקיי. כי יכול להיות שזה עניין תרבותי גם. יכול להיות. כן. יכול להיות, אבל עובדתית כנראה היה משהו ביכולת לדבר עם מישהו שמדמה אדם מספיק קרוב, אבל לא יותר מדי. אני לא יודעת להגיד מה היה, אבל זה היה נתון. כך שיכול להיות שכן, העולם הולך גם לשיח עם בוטים, שככל שהבינה המלאכותית תתפתח יותר, כן. תאפשר מגע יותר אנושי. כן. אז אפרופו הקורונה, למרות שכבר, אני חושבת שאמרנו את זה ככה על הדרך, אבל הקורונה... חיזקה, את חושבת, את הצורך או החשיבות של המיומנות הזאת? לחלוטין, כן. כן. אני חושבת שהמרחק הפיזי הכריח את האנשים לייצר איזשהו מאמץ מכוון. נכון. ליצור את הקשר, ליצור את המגע האישי, להתחבר. ממש להשקיע בזה, להשקיע. אני חושבת, כי אני חושבת שהרבה דברים נפטרו לפעמים, ואת יודעת, באיזה צ'פחה במסדרון, או את יודעת, נכון. ועכשיו... לא היה, זה היה צריך לייצר. נכון. וגם הסיטואציה הזאת היא שפתאום כולם, בארץ, בעולם, הלקוחות, הספקים, כן. אנחנו, כולם נמצאים בדיוק באותה סירה, באותו כאב ובאותו קושי ובאותם פחדים, שפתאום הפחד נהיה לגיטימי, ופתאום כולנו יכולים להיות בני אדם. אנחנו רואים אחד את השני בזום, אנחנו רואים את הילדים של המנכ״ל, כן. ואנחנו רואים את הכלב של מי שעובד איתי, ואני רואה כן. את הבית, ואני רואה את המגבות להיות על הארון מאחור, ופתאום כולנו בני אנוש. אז זה מאוד מאוד מחזק את המגע האישי. נכון, אני חושבת שזה חיזק את הצורך, אבל אני חושבת שיש לא מעט... אנשים שזה הציף את הצורך, אבל הם מצאו את עצמם קצת בלי כלים, או בלי... נכון. זה צריך מהם משהו שהם לא הכירו. אני זוכרת שבתחילת הקורונה, שאלתי איזה קבוצת מנהלים, איזה יכולות אתם מרגישים שאתם צריכים, מה אפשר לעזור ככה, מה הייתם רוצים ללמוד. וכמובן שדיברו מאוד על העומס, והניהול זמן, ואיך אני עושה את זה, ועושה את זה, ואיך אני מנהל מרחוק. ואחד המנהלים אמר, ובאמת מודה לו על הכנות, הוא אמר, אמפתיה. נכון. פתאום נדרש. את יודעת, בסדר, מגפה עולמית ובעיות, ובאמת כל מיני דברים בסדרי גודל שלא הכרנו קודם, וממש נדרש ליכולת הזאת, שאיכשהו כנראה מקודם, שוב, אני ואת אומרות שתמיד נדרשת, אבל נראה שלא נדרשה בווליום כזה. אני לגמרי מסכימה. בכלל, אני חושבת שהקורונה הצימה הרבה מאוד מהצרכים, ובהרבה מאוד מהדברים שהיו קיימים שם קודם. אני גם נתקלתי בכלא מנהלים, הבקשה שלהם הייתה בדיוק זו. כן. אני צריך אחד לחמול יותר. אנשים פתאום הבינו שיש שם סיטואציות קשות ומצוקות מאוד קשות, שקודם הם לא היו חשופים ופתאום הם כן. הוצפו. והיכולת להבין שאנשים בצד השני
מעבר לזום, נמצאים בסיטואציות לפעמים שונות משל עצמם. זאת אומרת, אם אני מנהל בוגר, והילדים שלי הם כבר לא בבית, והצוות שלי, יש ילדים קטנים שנמצאים איתם, והם מתמודדים עם סיטואציה אחרת, אני צריכה רגע להבין שזה מה שקורה כל שם. כל דבר, או אנשים שלא מסתדרים זום, שלא נוח להם זום, נכון. שאת יודעת, זה נכון. מתחיל בזה, נכון. שמשתגעים מרחוק. שצריכים לצאת החוצה, שיש להם הורים שלא ראו אותם הרבה זמן, כל מיני, אין סוף סיפורים כאלה. ובהחלט זה צריך, החיבור לרגשות ולסיטואציה הרגשית, פתאום נעשה הרבה יותר חזק ומשמעותי ונדרש. סוף, סוף. תודה לקורונה שבאה, ויצרה חיבור לרגשות של כולנו. תגידי, את חושבת שיש, נגיד, תפקידים או מקצועות שהתכונה, שהמיומנות הזאת היא אולי יותר קריטית, יותר אקוטית מאחרים? ברור שמקצועות או עיסוקים שעוסקים בקשר ישיר, כן. או מתן שירות בוודאי, אין על מה לדבר, טיפול, ברור, זה obvious, אבל כל מקום שיש אינטראקציה בין אישית, זה קריטי. אז יכול להיות שיש אנשים שנמצאים ומתכנתים קוטים, לא יודעת, בכל מיני מקומות, פחות נדרשים, בתוך העבודה, כן? כן. לא בסטינג אחר. אבל אני חושבת שככל שאנחנו מבינים שעולם העבודה נעשה מורכב יותר, רב תחומי יותר, כמעט ואין אדם שלא נמצא בסוג כזה או אחר של אינטראקציה. נכון. ואני חושבת שבסוף מערכות היחסים, זה הגורם שמשפיע על ההצלחה או אי-הצלחה של ארגון, של צוות ושל אנשים. שאמרתי מקודם, אבל טוב, הופרדנו בלידתנו לגמרי. ותגידי, המיומנות הזאת, איפה היא חשובה לי, נגיד, כאדם, כהורה, כבן זוג, כאדם עובד, אמרנו שזה כבר לא מופרד. אני חושבת שבכל מקום, כן. במקום שבו את רוצה לייצר מערכת יחסים אותנטית, אמיתית, כנה, mm-hmm. שבה את רוצה בטובתו של האחר, ואת רוצה לראות אותו צומח ומתפתח, mm-hmm. זה לא משנה אם זה הילד שלך, או בן הזוג שלך, או ההורה שלך, או כל אדם שחברה טובה, כל אחד שקרוב לך, זה נחוץ. אני חושבת, זה מעניין, אבל יש אנשים שדווקא האומץ יותר קשה להם מאשר האהבה. אהבה באה להם באופן טבעי, ודווקא האומץ הוא מרכיב שקשה להם יותר לתרגל אותו. כן. לא דיברנו על זה בכלל. האמת שנכון. האמת, כאילו, ברמה אישית, אני חושב שזה נכון גם לגביי. שאהבה באה לי מאוד בקלות, והייתי צריכה לתרגל את האומץ. כן. נכון. יש משהו שהוא קצת מפחיד לפעמים. בעיקר שנורא נורא אוהבים ונורא פוחדים לפגוע, ומאוד רוצים לרצות את האחר. אז תמיד יש את השאלה הזאת, כמה אנחנו דוחפים קדימה, או איפה אנחנו שמים את המראות קשות ככל שיהיו, ואולי לא צריך להגיד את כל האמת. כן. לא יקרה כלום. כן. וזאת שאלה שהיא מאוד כן. מעסיקה. אני יכולה לספר מהחוויה שלי, ששוב, זה מודעות, ובאמת להחליט לעשות את זה, אני כן חושבת שזה מאוד מתגמל, לפחות זה מה שהיה בחוויה שלי, ואז אתה רוצה לעשות עוד מזה. זאת אומרת, באמת, כל פעם שאמרתי, טוב, שלוק אומץ ותעשי ותגידי, נכון. אז באמת היה איזשהו שיפט, משהו קרה שם. אז, לגמרי. אז זה היה כל כך מתגמל שאמרתי, טוב. אז אני גם חושבת שבכל המקומות בחיי ששמתי דברים מאוד מאוד בעוצמה על השולחן, כמו שהם, בלי לייפייף אותם, עם המון באמת זהירות ורגישות, אבל כששמתי את הדברים, א', גם התייחסו אליי אחר כך בערכה יותר גדולה. כן. והיו מוכנים גם לשמוע. כן. כי באמת, כשההקשר הוא הקשר חיובי ומיטיב, אז קל יותר גם לשמוע את הדברים שהם קשים. נכון. ובאמת, מה שאת אומרת, קרו שינויים, קרה שיפט, משהו זז, וזה נכון, נכון. ותגידי, נגיד ברמה ארגונית, זאת אומרת, את אמרת, ארגונים כאלה יותר מצליחים, רוצה שנדבר אולי קצת טיפה פרקטית. קודם כל, אני אשמח לשמוע מהחוויה שלך, באמת, אמרתי, אני מכירה ארגונים שהמילה אהבה עושה להם חלחלה, אז אני כן אשמח לשמוע מהניסיון שלך בשטח, באמת איך ארגונים מגיבים לזה, עם דוגמאות, בדוגמאות, אבל באמת ככה מעניין אותי לשמוע איך ארגונים מגיבים. זה לא ארגונים, זה אנשים בתוך ארגונים. נכון. קודם כל, אז אני יכולה להגיד ככה פריורי, שנניח שאני נכנסת לחדר מלא מהנדסים, אז, ואני אומרת את המילה אהבה, אז יש כזה איזה מין אי נוחות, זוזה כזאת לא נוחה בכיסא.
ואז יש שיח שלם, אני רק אוהבת אשתי וכאלה, אבל לאט לאט הם מתקלפים, ופתאום, פתאום בסוף היום, אני פתאום המילה אהבה הופכת להיות חלק מהשיח. באמת? ביום אחד? בכמה שעות. עכשיו, מדהים. אני אגיד לך, זה לא מפחיד אותי. אני שומעת שזה לא מפחיד אותך. לא מפחיד אותי לגד אהבה, להפך, זה אפילו מאתגר אותי, זה דורש אומץ, כן? חד משמעית. אז זה לא מפחיד אותי, ואני שם את זה, ואני אומרת, אני אומרת את זה, ואני עומדת מאחורי זה. כן. ואני רואה, יצא לי עכשיו ממש השבוע... ומבקשים, נגיד, מה, תגידי לי, תביא לי אבל מחקרים שמראים שזה מה שחשוב, או שהם ככה זורמים, שזה מהדהד לאיזה משהו פנימי ככה יחסית. זה שיח שני, זה פותח שיח עמוק. כן. מביאה ציטוט מאיזה מאמר או שניים, אז זה נותן להם איזושהי גושפנקה. כן, זהו, אני מכירה הרבה ארגונים כאלה. אבל כבר אני רואה שלא. א', זה יותר ויותר מחלחל. אפילו יצא לי שבוע להנחות סדנה עם אלופי משנה בצבא. איך הצבא אוכל את זה? באהבה. באהבה. בככה. ופתאום הדברים האלה נעשו, יש משהו מאוד אינטואיטיבי, וכשמדברים על הקונטקסט ועל השילוב, הם פתאום התחילו לבדוק איפה הם נמצאים על המטריצה, איפה המפקדים שלהם נמצאים על המטריצה, איפה היחידה שלהם כגורם, כגוף, כמערכת, באיזה רביע הם נמצאים, ופתאום נהיה סוג של אבחון ארגוני, איפה אנחנו במד האותנטיות. וואו. שמי, להביא אהבה לצהל, בעיניי זה שליחות בפני עצמה. הם קיבלו את זה באהבה. קיבלו את זה באהבה ענקית. ממש משמח לשמוע. ותגידי, יודעת, יושבים אנשים, מקשיבים לנו, צופים, אומרים, השתכנעתי. השתכנעת אותי, סמדר, שירה, זה א' א' א'. מחר. בדיוק. אני רוצה ללמוד, אני רוצה לרכוש. איך עושים את זה? שאלה מעולה. ואני באמת אחלק את שני הדברים האלה. אני חושבת שבהקשר הזה של המילת הכותרת, תחת הכותרת אהבה, יש הרבה מאוד מקום ללמוד ולפתח את המיומנות הזאת, את היכולת לראות את האדם כאדם. Okay. להסתכל על האינדיבידואל, להסתכל על מה מאפיין אותו, מה הערכים שלו, מה הצרכים שלו, מה המוטיבציות שלו, מה החוזקות שלו, להבין שכל אחד הוא שונה, עולם ומלוא. הוא עולם ומלוא, לא להכניס להתחיל בזה שלא מכניסים אנשים לקוביות ולקטגוריות, בתור התחלה. קבוצת האדומים, ירוקים, צהובים, לא. זה נורא באמת. נוח פשוט, את יודעת, לאנשים. סופר נוח, סופר נוח, לא אפקטיבי. וזה יש מיליון תיאוריות, כן? חמשת הטיפוסים, השבישת הטיפוסים. בדיוק, לא. אז לא. לא, כל אחד? יחיד ומיוחד. אוקיי. אז זה בתור התחלה, אני חושבת, היכולת להתבונן על העובד שלך, כל אחד ללמוד אותו, לשאול אותו. דוב לאוטמן היה אומר, לקום בבוקר ולהסתכל לאנשים בלבן של העיניים. לא, זה ללכת ברגליים. לא בזום. לא בזום, והוא עשה את זה. אגב, הוא היה כל מפגש, כל ביקור שלו בקרמיאל, הוא היה מתחיל בשעה, שעתיים, שהוא היה יורד, מסתובב על רצפת הייצור, לא היה עובד שהוא לא הכיר, ולא ידע את הסיפור המשפחתי שלו, ולא ידע מה השם שהוא על ההורים שלו, וידע לשאול את השאלות הנכונות, והקשיב, הקשיב, שזה הדבר השני. הקשבה זה... בדיוק. להקשיב. מיומנות עתיד בפני עצמה. מיומנות קריטית, כן. וגם אותה אפשר לפתח, לתרגל ולפתח, ולשאול שאלות. לא, גם לא, שאלת שאלות זה לא אומנות. לא להניח הנחות. לגמרי. לא להניח הנחות. לא להניח שמה שאתה רואה אתם במציאות, זה נכון גם לגבי האדם השני. ובאמת, לתרגל את האמפתיה. לנסות... איך? להיות כל הזמן קשוב, לנסות להיות ברגליים, בנעליים של האחר, כל הזמן לנסות להבין מה עובר שם, להתנסות אגב, אני חושבת שמנהלים טובים, יודעים גם לרדת לרצפת העבודה, ולעשות עבודה קשה כשצריך, ולהכיר את העבודה מלמטה. כן. להבין את הקשיים היומיומיים, להיות מאוד מאוד בקשב, זה קשה, זה מאוד מאוד מעמיס, כן. אבל... זה מה שרציתי להגיד מקודם, ברגע גם אפילו שיוצאים מהמקום הזה, שלא שם אנשים בתבניות, אלא כל אחד אני צריך בפני נכון. עצמו, אז בוודאי שזה עבודה שהיא כמובן סופר נכון. סופר משתלמת, אבל... נכון. ובאותה מידה גם לתרגל אומץ, כן. לעז כל פעם לקחת עם תוח עוד קצת את הרף, לקבל החלטות כל פעם, להחליט שאתה מחליט טיפה יותר, להיות מוכן לקחת סיכונים. כן. שזה... אולי גם כל אחד יכול למפות את עצמו על המטריצה הזאת, ולראות, יודעת, כמו שדיברנו נכון. מקודם, רגע, אולי אהבה בא לי בקלות, אולי אומץ פחות, אולי איפה אני, כאילו אפשר לעשות את זה גם כל אחד לעצמו, לא? לגמרי. וגם לאנשים שאני מנהלת. איפה נמצאים האנשים שלי, מה הם צריכים ממני כמנהלת, אם הם צריכים שאני אעזור להם
לאפשר להם להיות במקום יותר חומל ואמפתי אחד כלפי האחר, לפתח תקשורת שהיא מיטיבה, שהיא מקדמת, שהיא מכבדת. כן. אני חושבת שזה גם מאוד קשור גם בסופו של דבר, אפרופו שורת הרווח או ה-ROI של הדבר הזה, הרי זה קשור גם למעגל החוצה. אני חושבת שגם סיימון סינק אמר, נכון? כאילו, אנשים יאהבו את המוצר שלך, אם העובדים יאהבים את החברה שלך, נכון? לגמרי. והוא כן, לגמרי משתמש באהבה באופן חופשי. כן. יצא לי פעם לעבוד עם מנכ"ל של עירייה. והוא פנה אליי, ואמר, תקשיב, הוא פנה אלינו. ואמרנו, תקשיב, אני רוצה שכל האנשים בעירייה שנמצאים במגע עם אנשים, בקשר כלשהו עם קבלת קהל, לא משנה, היו שם 200 ומשהו איש, אני רוצה לקחת אותם לשלושה ימים שבהם הם יגעו בעצמם. מנכ"ל עירייה? מנכ"ל עירייה. וואו, תגלי לנו איזה. זכו, זכו בו. זה באמת, זה לא מובן מאליו. לקחנו אותם שלושה ימים למדבר. וואו. ושם הם בתהליך, לגמרי אומר, ברגע שאנשים במקום טוב עם עצמם, שהם רואים את עצמם, שהם אוהבים את עצמם, שנעים להם במקום שבו הם נמצאים, הם גם מן הסתם מקרינו את זה למקבלי השירות שלהם. כן. וזה היה אירוע מקסים. כן, כי זה עוד משהו שעבר לי ככה בראש שדיברת מקודם, שאנשים היו צריכים ללמוד לחמול ולאהוב, כן. אז כל הזמן שאלתי את עצמי, רגע, אבל הם צריכים גם לחמול את עצמם. נכון. אני חושבת שזה גם... אני חושבת שזאת ההתחלה, נקודת המוצא. כן, אני חושבת שהרבה מאיתם, את בטח, גם בזה הקורונה ככה, עוד פעם לדעתי שמה ככה גם. מראה שאנחנו אנושיים, שאת יודעת, אנחנו לא יכולים הכל, ואת זה אפשר ואת זה אי אפשר. לגמרי, וגם דרשה מאיתנו הרבה מאוד אומץ, לעשות דברים שלא עשינו קודם, להתנסות בחוויות שלא עשינו קודם, למתוח את הקצוות שלנו. לחיות את שנת הקורונה, לדעתי זה דרש אומץ, פשוט להיות בזה, בטלטלה הזאת, בסערה הזאת. נכון. ולאהוב את עצמנו תוך כדי, לא לשכוח. לא פשוט. לא פשוט. שים שיר? יאללה. מה זאת אהבה? כן? מה זאת אהבה? שאלת מיליון הדולר. אז דיברנו המון על אהבה ועל אומץ ועל המטריצה, ואני רוצה שניתן טיפה מקום לאותנטיות גם, שלא נשכח.
לא נשכח. בדיוק. אז איך זה ככה נכנס? אני חושב, קודם כל, אני חושבת שהשילוב הזה בין אכפתיות, ראיית האחר, ראיית האני, אהבה עצמית, קבלה עצמית, קבלת האחרים, מייצרת איזשהו סוג של פתיחות, וביחד עם אומץ, היא מאפשרת לך להיות אותנטיות בסופו של דבר, זה להיות מי שאתה באמת. נכון. להביא את עצמך. להביא את עצמך במלוא, נקי, עם הטוב, עם הרע, על כל ההיבטים. אני חושבת שבתוך מסגרת של, באהבה, זה המהות. שאתה רואה את האדם שמולך, אתה מבין כמה, את כל הצדדים, כמה הוא טוב וכמה הוא לא טוב, ומקבל אותו, את כל החבילה. ואותו דבר את עצמך. אז מהמקום הזה, אני חושבת שהאותנטיות היא נגזרת די טבעית, ואני חושבת שבמציאות של העולם החדש, אנשים מאוד מאוד רגישים לזה. לזיופים, בדיוק. ממש. אנחנו מדברים על מנהיגות אותנטית, יש חפץ שכתב על זה, לא מעט, ויש לא מעט ספרות בעולם הזה של הניהול, שמדבר על מנהיגות אותנטית, שהיא קודם כל מנהיגות שנאמנה על ערכים שלך, לאדם שמאמינה ביכולת להסתכל ולהתבונן בצורה מאוד מאוד נקייה וכנה על החוזקות שלך, על מי שאת. והם קישרו את זה לאומץ ואהבה, דרך אגב? אני חושבת שבאיזשהו... המנהיגות האותנטית, כן. אני חושבת שבאיזשהו אופן כן, אם אני מסתכלת... פשוט לא במילים האלה. כן, כשמסתכלים על זה, אז רואים, כן, חמלה וקרינג ורגישות לאדם, ואומץ לקחת החלטות ולקיחת סיכונים. כן. אז לא בתוך מודל כל כך יפה, אבל לגמרי אני חושבת שזה שם. כן. יש גם עוד איזושהי מילה שאיכשהו עלתה לי עכשיו, תגידי לי אם היא מתקשרת, כאילו עלתה לי המילה טראסט, שגם איכשהו יושבת שם. בטח. חושבת שטראסט, אמון, קודם כל זה התשתית, לא? כן. את יודעת, אפשר להגג בזה, מה קדם למה, זה כזה ביצה ותרנגולת. כן, אני חושבת שקודם כל אמון הוא... אי אפשר לאהוב בלי לתת אמון, זה חלק מה... מהעניין, ואי אפשר לתת אמון בלי לאהוב. בדיוק. וזה התשתית של מערכות יחסים. כן. וזה חתיכת עניין. לגמרי. לגמרי. חתיכת עניין. למרות שגם בעיניי זה תמיד היה, אני חושבת שזה רכיב מאוד מאוד משמעותי במערכות יחסים, ובזמנו, שככה הייתי מדברת על זה, והייתי אומרת, טוב, אם הייתי יודעת לפרק כאילו איך מייצרים טראסט, ולהגיד, אוקיי, זה 1, 2, 3, 4, אז הייתי מקימה סטארט-אפ ונהיית מיליונרית, אבל אני חייבת להגיד שברנה בראון עשתה את זה מאוד יפה. נכון. וממש ככה הצליחה לפרק את הרכיבים של טראסט, אז שפו לה. לגמרי. יש עוד כמה חוקרים, אגב, שעשו עבודה מצוינת, ודיברו באמת על שלבים בבניית אמון, ותהליכים שלמים של איך מייצרים את זה. אז ביניהם סטיבן קובי. כן. אז שפה גם לא, אני חושבת שהוא היה לפני ברנה בראון. נכון. אבל כל אחד בדרכו, גם סיימון סינק, שהזכרת קודם, מדבר על זה הרבה מאוד. אני חושבת שבבסיס שקיפות היא תמיד חוזרת. נכון. עקביות. עקביות, כן. כן, אני חושבת שגם... אני חושבת שאפרופו סיימון סינק, קראתי שהוא אמר ש... סליחה אם אני טועה באיך שהוא אמר, אבל הוא אמר משהו על זה ש- love is about consistency. נכון. כאילו יש משהו, אפילו על אהבה הוא אמר, אתה לא מתאהב כזה, אתה מתאהב כי לאורך זמן הוא עשה ככה, והוא עשה אתה ככה. אתה אוהב, לא מתאהב, יכול להיות שמתאהבות היא ראשונית, נכון, אבל אהבה... נכון, אתה אוהב, כי בבוקר הוא אמר נכון. לך בוקר טוב, והכין לך את הדייסה, וכאילו משהו ב... נכון. זה גם בניהול ככה, עקביות הזאת, היכולת של כל מיני לקום כל בוקר, לשאול את השאלות, לזכה בעיניים של האנשים, לראות מה שלומם, להיות שם נוכח, משהו בנוכחות הקבועה. כן, קצת כמו בהורות, לא? מאוד. לתפיסתי, ניהול ומנהיגות הם לחלוטין כמו הורות. כן. אגב, גם אומץ ואהבה, גם בהורות, אנחנו מצד אחד מאוד מחבקים ואוהבים, מצד שני גם שמים גבולות ומחזיקים חזק ו... מציבים איזה שהם ציפיות, וזה מאוד, מאוד דומה. כן. מדהים. אז יכולנו להמשיך לדבר עוד איזה שעתיים לפחות, אבל ניקח ככה איזה משפט שניים לסיום. מה... מסר לצופנו, או בכלל. המסר המרכזי זה קודם כל תהיו בני אדם.
תהיו בני אדם, זה הדבר הכי... אני חותמת על זה. זה מה שתמיד אמרתי. תמיד. אמרתי, לפני שאנחנו מנהלים, לפני שאנחנו עובדים, קודם כל בני אדם. נכון. ולראות את האנשים, לראות את בני האדם שאיתכם, ולהבין שסביבה שהיא שמה את האדם, רואה את האדם, שמה אותו במרכז לא כאמירה, אלא באמת כי... זה מה שעושה את כל ההבדל, וזה מה שעושה את כל השינוי, ולהביא לתוך סביבת העבודה כבוד, הערכה, להאמין ביכולות של האנשים, להאמין בהם, בפוטנציאל שגלום בהם, ולאפשר להם לצמוח, זה מה שיהפוך בסופו של דבר את העולם העבודה לטוב יותר, מיטיב יותר, ומתוך זה גם את החברה לחברה טובה יותר ומיטיבה יותר. וזה השליחות שאני ככה רוצה לשים, לראות את זה. חותמת, איפה חותמים? אמן, מה שנקרא, אמן ואינשאלה. אז המון המון תודה. תודה לך. איזה כיף לצאת עם כזאת בשורה וחזון שאינשאלה יתגשם. ולבקשתך, יש פה שירים לבקשתך, לבקשת סמדר, אנחנו עם בא מאהבה. אני בא מאהבה. ותודה, בא אלייך מאהבה. תודה רבה רבה. תודה לך, היה כיף. גם לי.